אלף מנויים! תודה רבה לכל המנויים, לכל המגיבים, לכל הצופים שלנו. הגענו לאלף מנויים, באמת כבר עוד מגיעים ל-1500, כבר חודש וחצי אחרי האלף מנויים. תודה רבה לכולם, תודה רבה לשימון, היועץ של הערוץ. היי! בקרוב גם יהיה סרטון שלו. רואים אותי? ראו אותי? ראו אותך. ותודה רבה להשם שממש עוזר לי ונותן לי סייעתא דשמיא בכל המפעל הזה. זה הכל בזכותו. זה סרטון, הודעות ועדכונים, השלמות ותיקונים. אז פתחנו בהודעה על אלף מנויים. תודה רבה. וההודעה הבאה היא שנגמר הסקר בין סוקאי ועכשיו. והמנצח הוא... עכשיו! כן, המילה עכשיו קיבלה 256 קולות, והמילה סוקאי רק 164 מתוך 420 תגובות בסך הכל. המאזן הזה בין סוקאי ועכשיו השתמר די אותו דבר לאורך כל הסקר, לא היו אלו תהפוכות כלשהן. תודה רבה לכל המשתפים, אגב זה הזמן לתת קרדיט למי שהמציאה את המילה סוקאי, איילת אהרון מקבוצת הפרק הבי באבטר שלנו. תודה רבה, ואחלה שם, מאוד יפה, אני בחרתי בו, אבל הקהל אמר את דברו עכשיו, ומעכשיו אני הולך להשתמש בערוץ ובכללי במילה עכשיו לציון אנשים חסרי כשפות, שאין להם כשפות, שהם לא כשפים. וההודעה הבאה היא שנפתח שרת דיסקורד חדש של אבטר, לא אני פתחתי, בחור אחר, זה השם שלו, הוא פתח, ואני כבר הצטרפתי לשם, אתם מוזמנים גם להצטרף, יש קישור בתיאור, לדבר שם על אבטר, יהיה אחלה. ושאלה נוספת, לפני שאנחנו עוברים להשלמות ותיקונים, שאלה, האם תרצו שנעשה, אני ושימון היועץ של הערוץ, נעשה לייב על הערוץ, שתוכלו לשאול אותנו שאלות על אבטר, על הערוץ, בכללי, תגידו לנו אם אתם רוצים, אם יש לכם שאלות שאתם רוצים שנענה עליהן, ומתי אתם רוצים, באיזה יום בשבוע ושעה ביום הכי טוב לכם. או אם אתם רוצים שנעשה איזה משהו אחר, אפשר לנסות לשחק פיישו, תלמד אותי, כמו שצריך, אני צריך להתאמן על זה. כן, זה רעיון טוב. ועכשיו נעבור לחלק השני של הסרטון, שהוא השלמות מסרטונים אחרים. מה עבר? אז צריך לעשות פתיח. לא צריך פתיח. בסרטון דירוג דמויות חד-פרקיות, אחת הדמויות הייתה פרופסור זייד. אז העניין הוא שלא קוראים לו פרופסור זייד, קוראים לו פרופסור זי, בלי הדלת בסוף. כך קוראים לו בגרסה המקורית. בגרסה העברית, הוסיפו את הדלת בסוף, כי הם תרגמו משמיעה. וכנראה הם שמעו שם דלת פרופסור זייד, אבל למעשה, פרופסור זי זה השם האמיתי שלו. בסרטון על המוזיקה, אמרתי שהפעם הראשונה ששומעים את המוזיקה של אגניקאי זה בקרב בפרק 3 בין צוקו לצאו. אז זה נכון שאת המנגינה השמעה שומעים פעם ראשונה שם, אבל את המלודיה שלה שומעים פעם ראשונה בסוף פרק 1 בפעם הראשונה שצוקו רואה את אנג. תחזיקי חזק! האוויר האחרון. וההשלמה הבאה היא לסרטון אבן השמש. בסרטון ההוא הצגתי את שלוש ההופעות של אבן השמש. ובסוף אמרתי שאבן השמש יש לה כוחות שיכולה בעזרת האור של השמש לפתוח את ערוצי הצ'י ולהגביר את הרוחניות ולעזור לאבטר להיכנס למצב האבטר. אבל השלחתי זה רק על המקרה האחרון של רוקו. אבל למעשה זה נכון גם להופעה הראשונה שלה של אנג בחדר של רוקו. נכון שהאבן לא העירה על אנג עצמו, אבל זה היה יום בשנה והשעה ביום, ויכול להיות שזה שהעירה על הפסל של רוקו, שכנראה יש לו יותר משמעות ממה שאנחנו חושבים, זה השפיע על אנג, ולכן הוא גם נכנס למצב אבטר ודיבר עם רוקו. והשלמה הבאה היא לסרטון מצב אבטר בפרק 3. בסרטון ההוא אמרתי שכשאנג נכנס למצב בפרק 3, אז כל הציורים והפסלים של האבטר עם כל עולם זהרו. ואז שאלתי על הפסל של אנג ברפבליק סיטי, האם הוא היה זוהר, והשבתי שכנראה לא, כי הוא פשוט פחות מקודש. ומצאתי עוד הוכחה לזה מכשף אוויר האחרון, כי הפסל של קיושי לא זהר. את זאת אפשר להסיק בוודאות, כי אנחנו רואים פרק 4 את תושבי קיושי. הם
הם גאים בקיושי שלהם, כל התרבות שלהם סובבת סביב זה, ואם הפסל היה זוהר, הם בטוח היו שמים לב, ויודעים שהאבטר חזר, ובפרק 4, הם לא מודעים בכלל לזה שהאבטר חזר. זה לא יכול להיות. האבטר האחרון היה כשף אוויר שנעלם לפני 100 שנים. זה אני. אז ככל הנראה, וזה די בטוח, שהפסל לא זהר. מה שמוביל אותי למסקנה, שכנראה הפסלים זהרו בגלל שהם היו במקדשים. כלומר, הם מקודשים, הם במקומות רוחניים כאלה, שאולי אבטר כלשהו עשה בהם משהו בעבר, ולכן הם קשורים לאבטר, ולכן דווקא הם מקבלים את האנרגיה הזו. שאר הפצלים נוצרו רק בשביל רעבה, בשביל שיעור אותם, בשביל כאילו לציבור, ליפה, זיכרון, כבוד, בדיוק. עד כאן, תודה רבה שצפיתם, תודה רבה שהגבתם, תודה רבה לכל המנויים שלנו, תודה רבה לכל המנויים שלנו, תודה רבה לכל הצופים והמגיבים שלנו. להתראות, יעבור לכם.